ואותם רבותיי, היום שלהי אפריל 2022, פורסם בחדשות 12 שירדן הגישה מסמך לארצות הברית עם ארבע דרישות, ואני קורא: הפקדת הסמכות לאשר ביקורי לא מוסלמים בהר הבית באופן בלעדי בידי הוואקף, ולחייב הגשת בקשה מוקדמת בכתב. 2. אין להציב כוחות חמושים ברחבת אל-אקסה, כוחות חמושים אני מניח שמתכוונים למשטרה וצבא, ויש להשאיר את האחריות הביטחונית לוואקף. אחריות ביטחונית זאת אומרת שיהיה להם גם כוח ביטחוני, זאת אומרת כוח חמוש. 3. הוואקף לבדו יחזיק בסמכות לארגן את הכניסות למסגד של לא מוסלמים, לרבות הקפדה על לבושם, מניעת הכנסת עזרי תפילה ועוד. זאת אומרת, הוא יחליט מי ייכנס ומי לא. 4. הוואקף לבדו יקבע את מסלולי הביקורים ואת משך הזמן שלהם, כמו גם את גודל הקבוצה, לא יותר מ5 אנשים, ואת מסלול הסיור, 150 מטרים לכל כיוון. גבירותיי ורבותיי, אני חושב שמיום שנולדה המילה חוצפה, לא נולד מסמך חוצפתי כמו המסמך הזה. אני, כשקראתי אותו, אני חשבתי שזה או 1 באפריל, או שאני לא יודע מה. כך, זה מה שירדן דורשת? שהם, יהיה להם בעצם, הם הרי שולטים בוואקף, שירדן דורשת בעצם ריבונות בתוך ירושלים, על הר הבית, מכל המקומות בעולם. הם צריכים ריבונות בירושלים. מה? מי בכלל נתן להם את הרעיון הזה? איך בכלל הגיעו לדבר הזה? ממתי יש להם ריבונות בירושלים? הרי הם סולקו, הם היו כובשים בלתי חוקיים בין 48 ו-67 בירושלים. אז פתאום הם רוצים להיות הריבוניים בפועל, שהם שולטים בוואקף שמחזיק את הנשק. עכשיו שימו לב גם להשפלה. סעיף 4. הוואקף לבדו יקבע את מסלולי הביקורים ואת משך הזמן שלהם. משך הזמן, נגיד, יש לכם יהודים 5 דקות. אתם רוצים להגיע את ה-150 מטר, תרוצו. אתם יודעים, מתי פעם אחרונה הריצו יהודים? אתם מבינים את המשמעות של הם יקבעו את משך הזמן ואת המרחק? זה אומר משמעות שאתם מריצים אותנו. סליחה? ולא יותר מ5 אנשים? מה? אם יש למישהו 5 ילדים, הוא לא יכול להיכנס איתם? מה קרה? ומסלול הסיור, תיכנסו פה, תיכנסו שם. סליחה, מה? איפה? אתם תקבעו לנו? איפה אנחנו ניכנס? ממתי זה שלכם? זאת אומרת, כאן, המסמך הזה, אתם יודעים, יש בדיפלומטיה כל מיני מסמכים ומעבירים. המסמך הזה הוא יריקה בפרצוף של ישראל עם כל הפה. באמת, כי הרי יש חוק יסוד ירושלים. איך בכלל בא להם הרעיון כך להתייחס למדינת ישראל, כאילו לא קיימת בירושלים, כאילו שירושלים בירת ישראל לא קיימת שם, וזה מדינה שחתמה איתנו הסכם שלום, ואנחנו ברוב טיפשותנו נתנו להם מעמד בוואקף של ירושלים. אז נכון, עשו את זה כדי שלא יהיה הפלסטינים או לא יהיה החמאסניקים, זה מה שחשבו אז. עכשיו שימו לב, מדינת ירדן נושמת מדרכנו. דבר ראשון, אין להם מים. אנחנו נותנים להם כל שנה את ה-50 ועכשיו 100 מיליון קוב. האנרגיה שלהם, אין להם אנרגיה. מקבלים מאיתנו. הגז. אפילו התחום האווירי שלהם חסום. סוריה מלחמה, מטוסים בקושי נוסעים שם. עיראק מלחמה, מטוסים בקושי מסכימים לנסוע שם. סיני, אזורים שמטוסים לא אוהבים לנסוע שם. רוב התחבורה האווירית הירדנית באה מעלינו, מאירופה ומאמריקה, הכל עובר מעלינו.
בלעדינו אין להם תחבורה אווירית. אז אין להם לא חשמל, לא מים, לא תחבורה אווירית. זו מדינה קורסת, שחיה על תרומות. קבצנים. והם מניחים לפנינו כזה מסמך? הם דורשים את ירושלים, הם דורשים את הר הבית, בפועל הם דורשים את הר הבית. זה דבר מדהים. אני הייתי כותב למלך, אדוני, או שאתה מבטל את זה, או שאני מתחיל להרהר על הסכם השלום. באותו רגע שזה יקרה, השקעות בורחות מירדן, כי הרבה מאוד השקעות הגיעו לשם בגלל הסכם השלום, כי זה אזור שלום. ונראה אותו מתמודד עם המצב. מה זה הדבר הזה? כזה מסמך לכתוב לישראל. הוא צריך להבין גם מה דוחף אותו. המלך בירדן הוא לא לגיטימי, מכיוון שהוא לא מירדן. הוא זר, הוא מהחיג'אז, הוא בן של משפחת השריפים שהסעודים סילקו ולקחו מהם את מכה ומדינה והשתלטו על מכה ומדינה. ועכשיו משפחת סעוד היא השומר המקומות הקדושים. מה שהיה האבא של הסבא של המלך הנוכחי, הוא היה שם שריף חוסיין. הוא היה האחראי על המקום הזה. הם עכשיו מחפשים לגיטימציה דתית לשלטון שלהם, ולכן הם נדבקו לאל-אקסה. זה כל הסיפור. כל הסיפור הוא יצירת לגיטימציה. אם אין לך לגיטימציה, לך למקום אחר. אם לא רוצים אותך בירדן, אז למה אתה צריך להשתלט שם? הוא לא מירדן, הוא משמינה, לא משלנו. הוא גם לא שייך לבדואים של ירדן, הוא שייך לחיג'אז. הבדואים בירדן תומכים בו, ברובם, מכיוון שהם חלק מהשלטון. הרוב הפלסטיני של ירדן לא רוצים אותו. הוא יושב שם רק בזכות הכוח הצבאי שלו, והמוחברת, וזה שישראל עוזרת לו. זה הדבר היחיד שמחזיק את המלך. והוא, וזה מה שהוא כותב, זה מה שהוא מוציא, אין פה הכרת הטוב, הרי בזכות ישראל הוא נושם, כמדינה, כממלכה, כבית מלוכה, בית המלוכה הזה, כל הגודל שלו זה 70 איש. הצאצאים של המלך עבדאללה הראשון שהגיע לפה, כן, וקיבל את אמירות עבר הירדן מהבריטים בשנות ה-20. זה הסיפור. ממלכה שהיא לחלוטין לא נטועה באוכלוסייה, השתלטה על האוכלוסייה הבדואית מצד אחד ועל הפלסטינית מצד שני, והמלך מתחיל לשלוח לנו כן, מסמכים כאלו, דרך האמריקאים, ועוד קורא לזה non-paper. ואותה רבותיי, מיום שנולדה החוצפה, עוד לא קרה אירוע חוצפני כזה. ומדינת ישראל צריכה להשיב לו, אם יש לה יכולת להשיב. כי מה שאני חושש, שהמסמך הזה גם הגיע מהחולשה הישראלית. הוא רואה שהתנועה האסלאמית בכנסת, הוא רואה את הקואליציה, והוא רואה את הקואליציה נשענת על התנועה האסלאמית. ואני לא אתפלא אם המסמך הזה נוסח יחד עם מנסור עבאס, או יחד עם ווליד טאהא, או מאזן גנאים, מהתנועה האסלאמית שיושבים בכנסת. אני לא אתפלא אם הם עומדים מאחורי הדבר הזה. התנועה האסלאמית, הפלג הדרומי, זה שבכנסת, אני לא אתפלא אם הם מאחורים הדברים האלה. אין לי מידע בנושא הזה, אבל בהחלט יכול להיות שהם היו בסוד העניין הזה, וממשלת ישראל המקרטעת בלי רוב בכנסת, יש להם עכשיו 60 אחרי ששיקלי וסימן עזבו, איך יכולה לעמוד בפני דרישה של מפלגה שכל רגע תצא מהקואליציה אם לא תקבל את הדרישה הירדנית הצודקת, ירדנית. זה ליבי אומר לי שזה תוצרת מנסור עבאס המסמך הזה והדרישה הזאת, כי בעצם התנועה האסלאמית רוצה להשתלט. עכשיו, עלול להיות מצב שממשלת ישראל תקבל את הדבר הזה כדי, נגיד, לדחוק את הרגליים של שייח' ראאד סלאח מהפלג הצפוני החוצה, מהר הבית. כי אם הפלג הדרומי יקבל, אז הוא יסלק את הפלג הדרומי, את הפלג הצפוני. זה קשקוש. למה? כי היום שני הפלגים עובדים ביחד. בנגב הם ביחד, בפרעות באקו הם היו ביחד, בפרעות בלוד הם היו ביחד, שני הפלגים האסלאמיים ביחד, ואנחנו צריכים להבין את זה. היום התנועה, הפלג הדרומי הוא החלון של התנועה האסלאמית כולה כלפי המדינה. שייח' ראאד סלאח הוא כלפי העולם האסלאמי היותר, נגיד, קשוח, כמו קטאר וחברה הללו, אבל, או ארגוני האחים המוסלמים בעולם. אבל מנסור עבאס
ומפלגתו, מפלגת רע"מ, הם הזרוע הפוליטית של ארגון האחים המוסלמים, שלא רואה שום הצדקה לקיומה של מדינת ישראל. והדרך הבטוחה לפרק את מדינת ישראל, זה לעקור ממנה את ירושלים, בדיוק מה שהמלך דורש עכשיו. וזה שיח חוצפה. ואני פוחד ששר החוץ שלנו, יאיר לפיד, שאין לו הבנה בכלום, עלול ליפול לתוך הדברים הללו. או, נביא את הירדנים, הם נחמדים, הם טובים, הם איתנו במלחמה נגד הקיצונים, הם מהמדינות הסוניות, המתונות, עשו איתנו שלום כבר לפני כמעט 30 שנה, צריך לתת להם, לתמוך בהם, לסייע, לתמוך במל... אתם זוכרים פעם אמרו לתמוך בערפאת, כן? שהוא לא ייפול מול חמאס. עכשיו נתמוך במלך, כדי שמה? אוקיי? זה הסיפור. פה יש קנוניה נגד מדינת ישראל כולה, כדי להפיל אותה, כדי לחסל אותה, על ידי עקירת הלב הפועם של העם היהודי, הלא הוא ירושלים, ובמיוחד הר הבית. ואותיי ורבותיי, אם בממשלת ישראל נותר משהו מהנאמנות לארץ, למדינה, ליהדות, הם צריכים לצאת בהכרזה כלפי כולם, ברורה שאין כדוגמתה. ואותה, רבותיי, בירדן ובכל העולם, ירושלים היא בירת היהודים מאז 3,000 שנה, כשאבותיכם היו במדבר, שותים יין, קוברים בנות בחיים ועובדים אלילים ואלילות. מסר נוסף שאנחנו צריכים להגיד להם, זה שאנחנו כבר מזמן חדלנו להיות אהל זימה, בני חסות של האסלאם. אנחנו לא צריכים לשלם ג'יזיה להם, אנחנו לא צריכים לשלם חרג' מס גולגולת ומס אדמה. אנחנו עם חופשי בארצו. זה מה שצריך להגיד לכולם. זהו, אנחנו פה, חזרנו לציון, ובלי ציון אין ציונות. וציון שלנו, לתמיד. וזה המסר שצריך לצאת מממשלת ישראל, אם היא חפצת חיים במדינת ישראל, מכיוון שאילולי היא תדבר בצורה כל כך ברורה, אלה שמבקשים את מותינו הלאומי והדתי, עלולים להשיג את זה באמצעות עקירת הלב היהודי מתוך מדינת ישראל. תודה רבה.